המבצע הראשון, מבצע קורי פלדה, בינסבל, הצלחנו לתפוס מרגמה יחד עם עוד 60 פצצות מכוונות לכיוון אביבים. לאחר נסיעה של כ2.5 אולי 3 קילומטר, קצת לפני הכפר היתרון, אני יוצא איתה ראש החוצה. לפתע הבחנתי באיזשהו הבזק אור גדול, וכדור של אש מתקרב לכיוון שלי. הבנתי מיד זה טיל נ"ט, ריסק את הרגליים, את המשענת ואת האפוד שלי, הווסט. אני גר באפרת, של 24. גם אחי הסל וגם אני יצאנו בסוף להיות ששנינו קצינים. נולדתי לפני 24 שנה בירושלים, גדלתי באפרת. התגייסתי לצבא במסגרת מסלול הסדר, בני ישיבות, לגולני גדוד 51. כשאני התגייסתי, היה לי ברור שזה הכיוון שאם מסתדר ואני יוכל והרגשתי שבאמת שזה מתאים לי, אז כן, לצאת לקורס קצינים. הביאו אותי באלונקה לאחד הטנקים, תוך כדי הרגשתי נפלה מהאלונקה, ככה הייתה מחוברת בצורה חלקית ולא ממש החזיקה. הייתי בהכרה מלאה במשך כל הפציעה עד שהודמתי ברמב"ם. יש לי עדיין מעין וידאו בראש ככה של כל האירוע. אני התבשרתי על הפציעה של אח שלי כשהייתי פה בבסיס טבת פה בבקעה. קיבלתי טלפון עם אחותי, אמרה לי בוא תשב רגע משהו לבוא ולבשר לך. ברוך השם הכל בסדר, אבל עשהאל נפצע, נפצע פה בטיפול בניתוח בבית חולים בארץ. בתקופה האחרונה אני נמצא כאן 3 פעמים בשבוע, עושה פיזיותרפיה. בעצם מגיע כל פעם לאיזה 5-6 שעות. קשה? זה מאמץ, ההגדרה של קשה לדעתי, כלומר, אני קורא לזה קשה טוב, כלומר זה מאמץ גדול, אבל זה לא קשה במובן של להישבר, זה קשה במובן של צריך להתאמץ יותר ולהמשיך בכיוון הזה. השיר הזה מתחיל כאן, כחול על הדף הלבן. שירות בצה"ל בתור קצין, במיוחד במסלול הקרבי, הוא בעצם מאפשר לך כמפקד, כמפקד מחלקה או תפקיד אחר, לגעת מאוד קרוב בחיילים, להגיע בעצם לדברים הכי חשובים אצלם. להיות קצין זה בעצם לשרת בצבא, אבל להמשיך מעבר, לבוא להיות חלק ממערכת, זה גם משפיע, מעצב. אתה נמצא בעצם עם החיילים 24 שעות ביממה, כל יום, כל שבוע, כל השנה, בלי הפסקה. דווקא ברגעים האלה אפשר הרבה יותר להשפיע על אנשים. אתה מספר שאתה גם עושה טיולים. כן, אני מאוד אוהב לטייל, אהבתי הרבה לפני הפציעה ואני ממשיך במסורת של לטייל. אני אוהב את הארץ, אני אוהב לטייל בה, וגם הפציעה, המוגבלות, לא תמנע בידי להמשיך לטייל. לך עליי, עליה עליו עכשיו. מי שנלחם על הארץ, מי שהארץ ספגה מהזיעה שלו, אולי אפילו מהדם שלו, מרגיש הרבה יותר קשר לארץ. הארץ היא שלו, הוא נלחם עליה, הוא הקריב בשבילה את הכל, וזה יוצר חיבור מאוד עמוק לארץ שלנו.